מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אנחנו עכשיו ימי בין המצרים. לי ברור שעיקר העיקר של העבודה זה להיות סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. דהיינו, מצד אחד המחשבות הכי גדולות, מצד שני הפעולות הכי מקורקעות, ומצד שלישי, שהוא העיקר, שזה לא שני אנשים שונים, אלא זה אדם אחד. אדם אחד שיש לו גם את המחשבות הכי גדולות, גם את המעשים הכי מקורקעים, וכל המעשים הכי מקורקעים שלו, הם אמורים להוביל אותו אל המחשבות הכי גדולות. אני אומר לכם אולי, בסוג של עדינות, מסוימת, עדינות חלקית, נקרא לזה. שלפעמים אני שומע אנשים מדברים על בית המקדש ואני מקבל פריחה. פשוט מקבל פריחה. לא יכול לשמוע את זה בכלל. כי אתה מרגיש שזה סוג של מס שפתיים כזה. אדם בכלל לא מונח במציאות הזאת של מה שהוא מדבר. ועד כדי שזה יהיה יותר תוקף, אז אפילו קצת מרים את הקול. כשזה יהיה עכשיו זה רציני, הרמתי את הקול, אז זה רציני. ובאמת, זה אמור להיות מציאות אחרת לגמרי. מציאות שבה אנחנו באמת, זאת אומרת, זה חלק מחיינו. אי אפשר לישון, אם ניתן שנת לעיניי, להפקפה תמומה, עד אמצע מקום להשם, שכנות לעבר יעקב. אני רואה את זה בכך שכמעט לא תמצא בצורה ברורה תפילה בברכה באחת מברכות 18 על הקמת בית המקדש. יש השבע עבודה לדיר ביתך, יש כל מיני ביטויים שאתה יכול רק אחרי שאתה גומר 18 ואתה עושה של שלום, אז אתה אומר, יהיה רצון שיבנה בית המקדש. ופעמים רבות שאלתי את עצמי, למה זה לא מופיע בתפילה? זה מופיע בתפילות של חגים, אבל למה זה לא מופיע בתפילה של יום יום? כי כנראה זה מנסים שזה לא יהיה בחינת חלילה, חלילה, לא יקון לנגד עיניי. יש רגעים שאתה באמת מסוגל להבין את זה, ואתה מבקש בית מקדש. לכאורה, אתה בקצת המקדש מופיע אחרי שאתה כבר סיימת 18. אתה לא עומד מול הקדוש ברוך הוא עכשיו, עכשיו אז אתה יכול לומר. לא יודע אם זו הסיבה, אבל זה בימי חול, הבקשה הזאת היא לא חלק, היא לא חלק ברור בתפילה. היא חלק קצת נסתר בתפילה. השבע עבודה על דיר ביתך, תודה רבה. אני אומר את הדברים כי אני לעצמי כל הזמן כשמדבר עם ציבור, ומדבר על על המושג הזה של כיסופים לגאולה, אני יודע שמצד אחד זה מדרגה הרבה יותר מהשגתנו. לאלה מן כל ברכתה שירתה תשפחתה ונחמתה. זה הרבה יותר. אבל אני גם יודע
שברוך שם כבוד מלכותו על עולם ועד, צריך לומר בשקט. למה? כי אי אפשר לומר את זה בכל. כי אתה רואה שבפרשת השבוע זה לא כתוב בכל. בפרשת מהתחנה כתוב שמע ישראל, בלי ברוך שם. למה לא אומר ברוך שם? למה משה רבנו לא אומר להם ברוך שם כבוד מלכותו על עולם ועד? אמרת את זה בשירת הים, אמרו את זה, אמרו השם ימלוך עולם ועד, השם ימלוך על כל העולם. אז כבר נאמר, האמירה הזאת נאמרה. אבל משה רבנו מבין שאינו דומה האמירה שנאמרה בשירת הים ברגע של התלהבות גדולה. ראתה שבחה על הים, שלא ראה יחזקאל בבוזי, שאז אפשר לומר השם ימלוך עולם ועד. לבין מציאות שנמצאים בשנת ה-40, בשערי ארץ ישראל, כשהם העם היחידי עלי האדמות שמאמין בשם השם, שכל העולם כולו שקוע בעבודה זרה מהסוג הגרוע, שיש עבודה זרה מהסוג, לא רוצה לומר הטוב, הפחות גרוע, היותר מעודן. ויש עבודה זרה מהצד הגס שבגס, באור כזה. אז העולם שקוע בעבודה זרה מהסוג של הגס שבגס, כן? והם לא, להגיד ברוך שם כל מחותו עולם ועד, הם לא מסוגלים. זה בלתי אפשרי לומר את זה. מי אומר את זה? יעקב אומר את זה. יעקב אומר את זה לשבטים, הם אומרים, השם לא כן, השם אחד. גם הם באותה שעה לא מסוגלים לומר ברוך שם כל מלכותו עולם ועד. אז יעקב, שהוא במדרגה אחרת, יכול לומר ואומר. אבל זו אמירה שלא פשוט לומר אותה. אני אומר לכם את זה כי פשוט שמתי לב לדבר מאוד פשוט. כל מי שקורא את המזמורים של דוד המלך בתהילים, 11 פרקים, מצדיק עד קוף, שם לב שכל הפרקים האלה עוסקים בדיוק, או רובם הגדול עוסק בדיוק בנקודה של השם ימלוך עולם ועד. במלכות השם על כל העולם. ושאלתי את עצמי, שאלה הכי פשוטה שבעולם, אם משה רבנו, יש לו את 11 פרקים האלה, למה אתה גונב שטח פרסום אצל דוד המלך? יש לך את שלך. למה אתה מפרסם את זה, את ה-11 פרקים האלה בתהילים? תגיד אותם בתורה, יש לך תורה שלך. למה אתה לא אומר אותם בתורה? למה אתה אומר אותם בתהילים? מזמור לתודה הריעו להשם כל הארץ, זה הפרק האחרון שלו. כל שאר הפרקים, זה כל הפרקים שדחו למננה. ועוד כמה. אז למה אתה אומר אותם בתהילים? והתשובה היא שבזמן דוד המלך איכשר דרה היו אנשים מסוגלים לשמוע את המילים האלה ולומר אותם, אבל בדור שלו לא היו מסוגלים לשמוע את המילים האלה. זה היה נשמע להם, זה לא שזה לא אמיתי, זה אמיתי מאוד, אבל אתה לא, כמו שמצווה לומר דבר הנשמע, כך מצווה שלא לומר דבר שלא נשמע. אתה לא יכול לומר דבר שלא נשמע. הוא אמר את זה, אבל לא כתב את זה בתורה, ומסר את זה מאיש לאיש, ועד שהגיע לדוד המלך, והוא שילב אותם בתהילים. אבל זה לא, הרבה דברים משה רבנו היו הלכה למשה מסיני, שמשה רבנו אמר בתורה שבעל פה שלו, ולא תורה שבכתב שלו. אבל היו דברים כאלה, והם היו, הסתובבו, נמסרו מגדולי החכמים, גדולי החכמים, היו כאלה שוודאי אמרו אותם כל יום בתיקון חצות שלהם. אבל אלו היו מילים של, שלא היה אוזן שמסוגלת לשמוע אותם. וצריך הרבה פעמים לומר, לחפש את הדברים של האוזן המסוגלת לשמוע. מה המסוגלת לשמוע במקדש?
אז אני אומר, יש רגעים שזה כן אפשר לשמוע. יש, יש, יש בחינות בבית המקדש שזה כן יכול לשמוע. תתתי השבוע שיעור, זה דבר שקורה לי לפעמים בשיעורים רגילים, לא בשיעורים של כל צופייך. הכנתי שיעור של כל צופייך, כולו על הלכות בין המצרים, ואז אני עולה לדבר ואני ממש מרגיש שזה לא לעניין. לדבר על הלכות בין המצרים. אנחנו בתוך בין המצרים, נותן שיעור, שיעור שלם על כיסופים לבית המקדש. בעיקר זה שיעור שעניינו להבין מה זה בית מקדש. למה, למה, למה לחשוף לו? מה... תצייר את בית המקדש ברזולוציה. מה זה? מה הוא עושה? מה... למה זה שווה להתאמץ בשבילו? למה שווה לריב עם ביידן בשבילו? למה שווה לריב? למה שווה לריב? או למה לא שווה לריב? איך משכנעים את תושבי דרום, צפון תל אביב, דרום תל אביב, שזה דבר חשוב? לא איך משכנעים את הישיבה בצפת שזה דבר חשוב? איך משכנעים את זה? זה האתגר. בסוף בית מקדש מתפרנס ממחצית השקל של כל עם ישראל. לא ממחצית השקל של, שלי ושלכם. ואם זה לא יהיה בנוי מהלב שלהם גם, אז זה לא יהיה בנוי. אז מה, מהי השפה שאתה מדבר עם תושבי הצפון של הצפון כדי לשכנע אותם? שלא תגיד שאני אדבר דברים באוויר, יהיה לי ביום שני יחד עם אחיה, פגישה עם ה... בצפון תל אביב עם ה... חיפשנו את הכי מעניינים, כן? מה שנקרא ישראל חופשית, אלה שמארגנים את המאבק בגרעינים התורניים ומאבק בזה, וכל ה... הדתה, כל ה... איתם ישבנו. זה לא, לא יפתיע אתכם לשמוע שיש עם מי לדבר. ולא מדובר בערב רב. וזה לא מדובר ברשעים ארורים. ואיתם צריך לחפש את השפה, איך ל... להסביר להם את החשיבות של בית המקדש. וממש לא בשמיים היא, ולא מעבר לים היא. ממש לא. אני צריך לחפש את המילים הנכונות. כי כשהתחלתי לדבר במי נפקמינה, ועוד מילים מהסוג הזה, אמרו לי, רגע, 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 תעצור, תחליף שפה. אנחנו נבין על מה אתה מדבר. ברור שזה צריך להיזהר שבהחלפת השפה לא יוחלף התוכן, מרוב נחמדות, כן? אבל אני לא חשוד על זה, אני משתדל להיות חשוד על הנושא הזה. ובהחלט, נקודות מאוד חשובות, שבאמת, שאני, אני, לי ברור שאנחנו מתקדמים למקום הזה. וגם ברור לי שאנחנו... ככל שאנחנו יותר מתקרבים למקום, יש יותר הסתר. כן. אפשר לשמוע, אבל זה שיעור לפני עצמו. לא, האמת היא, השיעור זה היה השיעור שתתתי ביום שני. יום שני תתתי שיעור, למה צריך להיות מקדש? לא להם, אבל זה יוצא מתוך את השיחה, איך להסביר את בית המקדש לאנשים שלא מבינים מה זה, לא מבינים למה זה, שמה צריכים את זה. זה הרעיון, להסביר את המשמעות. בגדול, אתה מוזמן לראות את השיעור בשלמותו, אבל תחליט, תמצית השיעור זה להסביר
מה עושה בית מקדש לעולם? מה עושה בית מקדש לאנושות? מה עושה בית מקדש לעם ישראל? מה עושה בית מקדש לתפילה שלך? מה הוא עושה לתורה שלך? מה הוא עושה להשגות הרוחניות שלך? מה הוא עושה למלחמות בעולם? מה הוא עושה לשמחה בעולם? מה הוא עושה לכלכלה העולמית? מה הוא עושה למידות הרעות? הקנאה והתאווה והכבוד? מה הוא עושה לאנושות? מה הוא עושה לצמחים ולבעלי החיים? מה הוא עושה לים? מה הוא עושה לטבע? לדומם, לצומח, לחי ולמדבר. בקיצור, זה הרעיון. וכשאתה מבין מה הפעולה של המקדש, על כל הרבדים האלה, ובוודאי גם על הרבה חוץ שלא הזכרתי, אתה אומר, רגע, הרי זה בדיוק השאיפה שלי. כשאתה מדבר עם אדם, תגיד לי, עזור רגע בית מקדש. זה וזה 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 אתה רוצה? אז כל הדברים האלה, ככה הם מתבצעים. זו הדרך להגיע להם. זו הדרך. באמת בזמן בית המקדש, כשהיה בית מקדש, הרי כל העולם האלילי, הכי אלילי, זאת אומרת, הכי לא אלילי של ימינו, שזה אלילי לייט, אלא אלילי של פעם, אלילי גס, מלכת, מה זה מלכת שבא? מאיפה מגיעה מלכת שבא? מלב אפריקה. ואפריקה זה הכי פראי שבפראי. זה מלכת שבא, הכי פראי שבפראי. הכי מרוחק שבא מרוחקים. מעבר להרי החושך. והם, היא מתפעלת מהפלא, אומרת, לא הוגד לי החצי. והיא לא היחידה. כל העולם נוהר להסתכל בפלא המדהים הזה. היא מביאה 120 כיכרות זהב, שזה כמות רצינית, מה שכולנו יודעים. כמות עצומה. מרוב התלהבות, היא לא חייבת, גם אם תביא 60 זה תעבור את המכס. גם אם לא תביא כלום. אבל היא בהתפעלות גדולה. וזאת המטרה של בית המקדש, שהעולם, הוא בא וחמדת, כתוב בבית בבית שני, הוא בא וחמדת כל הגויים. הוא מלטי את הבית הזה כבוד. זאת אומרת, זה משהו שמדבר לכל העולם. ודאי בית שלישי, שכתוב עליו ונהרו עליו כל הגויים. זה שאלה טכנית, אתה שואל, אם אנחנו צריכים לשים את הבלוקים, או הבלוקים ינחתו משמיים. לא, כי תמיד אומרים לנו, נגיד אני רוצה שיהיה יישוב חדש בארץ ישראל, אז אני יודע לחשוף היום ברמה המעשית, בסיום המצב בארצה, ובראשון מגיע לשמיים, אבל פה כל פעם שמדברים על בית המקדש, מדברים על איזשהו מקום שאני צריך לחשוף לאיזה משהו גבוה, אבל אין שום כאילו משהו שמופעל. בדיוק על זה הדיבור. הכי בפועל שבעולם. זאת אומרת, יש שאלה, אתה אומר, שאתה הולך לבנות יישוב, אז אתה הולך להקים בלוקים, אבל באמת אתה יודע שזה לא, יישוב לא מורכב מבלוקים. יישוב מורכב מאנשים שיש להם אמונה ויש להם מסירות. אם יהיה לך בלוקים ולא לך אנשים שיש להם אמונה ומסירות, אז היישוב יהיה ריק. היה פה פעם בגליל, קיבוץ ריק. קיבוץ שלם, רק מתושבים. למה? היה בניינים, היה שטח, היה אישור מהרשויות, היה תקציב, היה הכל. לא הייתה אמונה. אז האישור התרוקן. פה, ליד מירון. כן? אני זוכר שראיתי אותו. זה היה פשוט פלאי. אני יכול לספר עוד הרבה סיפורים על זה, אבל לא צריך, זה הדברים מובנים. יישור זה לא בלוקים. בסוף זה בלוקים. מקדש זה לא בלוקים. אם יהיה לך, אם נחת לך היום מקדש מהשמיים, הוא יהיה חלילה, לחלק ניכר מהאוכלוסייה, אבן שאין לה הופכים. לא מבינים מה עושים איתו. נחמד, מצטלמים פעם ראשונה בהם, מצטלם, ושלום, מה הלאה? מה עושים איתו? מה עושים שם? מה, שוחטים כבשים? מה עושים שם?
אתה מבין? זה לא דבר, זה... אני זוכר, כותל המערבי, ביום הראשון שהוא נפתח, הגיעו לשם כל העולם ואשתו. אני זוכר בתור ילד. חודש אחר כן, חצי. חודש אחרי זה, עוד חצי מהחצי. ואני זוכר את עצמי בישיבה, שמגיע לשם ויש שם מניין אחד. כי אנשים לא יודעים מה עושים עם הדבר הזה. היום אנשים יודעים, יותר. מבינים יותר מה עושים עם שכינה. אבל מקדש זה חייב את מקום, דבר שהוא, איך שהוא נבנה, הוא מעיף את העולם. אחרי תגידו לך למה, מה, בשביל מה? הבנייה של, של המקדש היא קודם כל, שנבין מה, מהי ההשפעה הרוחנית שלו, ונרצה אותה, ואז יהיה לך כלי. זה כמו יציאת מצרים. לפני שאתה בונה את, את גאולת הדעת, לפני שעם ישראל רוצה להשתחרר, לפני שהם מושכים את הסה, לפני שהם חוגגים את החירות המדומת, בליל הסדר המדומה שלהם, בקורבן פסח המדומה שלהם, הם עוד לא, שם עוד לא פסח, והם עוד לא בני חורים, והם עוד לא מקלם, מה זה מקלם, מה זה מקלכם בידיכם, ומתניכם חגורים, עוד לא יצאתם, מה זה ההצגה הזאת? זה הכל בכאילו, זה לא הכל בכאילו. קודם כל הם צריכים להיות נפשית במקום הזה של הגאולה, לחוות את הגאולה בנפש, ואז ליציאה יש משמעות. אם לא הנפש גאולה, היציאה הפיזית היא סתם כלום. למה? פשוט, כי הם יצאו, יתקלו בחצץ הראשון, יחזרו חזרה למצרים. זה כן, לא קרה. רצו, אבל לא קרה. לא קרה מכיוון שההכנה הנפשית הייתה מספקת כדי שגם אם הם ירצו, הם לא יחזרו. בפועל הם לא חזרו, בפועל הם יצאו והגיעו לארץ, הם יחזרו לארץ והוא קם הביתה של הראשון. אבל אתה, מהניסיונות לחזור, אתה מבין שזה לא היה בנוי לגמרי. זה היה בנוי, מה של הקסקס. אבל זה היה בנוי. אם זה לא היה בנוי, התודעה הרוחנית, גאולת הדעת, הגאולה הפיזית הייתה חסרת משמעות. אותו דבר בית מקדש. אם אנחנו לא בונים בנפשנו את בית המקדש, וירד לך המקדש בשמיים, אנחנו נגיד, ריבונו שלנו, תעשה טובה, קח אותו. וזה בושות. כדי שזה לא יקרה, אנחנו צריכים היום לעשות אנחנו את העבודה הנכונה. כן. אני שואל אם יש איזושהי סכנה עם בן אדם, אם בעצם מנסים להסביר בשפה כלל ישראלית את התועלות שעדות להיות בנקוד במקדש, אכן כך. בית המקדש הוא אמצעי להשיג מטרה. ברור, בוודאי. הוא אמצעי להשרות שכינה. הוא אמצעי לחיבור שמיים וארץ. הוא אמצעי לדבקות בהשם. הוא אמצעי לנבואה. הוא אמצעי לתיקון עולם מחוץ שדיים. הוא כלי. הוא אמצעי. אבל הוא אמצעי, אין כביש עוקף, מה שנקרא. אין דרך אחרת להגיע לזה. כמו שאתה אומר, הלב הוא אמצעי לחיים. אי אפשר בלי. כן? המקדש הוא אמצעי, הראיה שהוא אמצעי, שברגע שהוא לא היה אמצעי, אז אומר הנביא, מי ביקש מכם את הדברים האלה? אני מכוון תועלת חומרית. לא, זה לא, זה לא, זה, זה גם תועלת חומרית, אבל זה ממש לא. זה ממש לא רק, בוא נאמר. זה גם תועלת חומרית, אבל זה ברור שאם הם נשארים בתועלת חומרית, אז יש לנו את רומא. וזה לא העניין. אנחנו מדברים על תועלות רוחניות מחוברות לתועלות החומריות. לא רק רוחניות לבד, אלא רוחניות וחומריות
פעם שמעתי מהמחותן שלי, הרב גרינברג, אומר, מי שמסתכל, יש שאלה את זה בתנ"ך, בספר, בהבדל בין בין תיאור המקדש בספר דברי הימים, לבין תיאור המקדש בספר מלכים, בנקודה של ביקור מלכת שבא. ושם, אני אקרא לכם את הלשון. הנה. ותרם מלכת שבא את חוכמת שלמה והבית אשר בנה, ומאכל שולחנו, ומושב עבדיו, ומעמד משרתיו, דברים חומריים, ומלבושיהם ומשקב ומלבושיהם, ועלייתו אשר יעלה בית אדוני, ולא היה עוד בה רוח. מה זה ועלייתו אשר יעלה בבית השם? מה? הגשר. הגשר שמחבר בין הבית שלו, שזה מה שנקרא משרד ראש הממשלה לצורך העניין, שכולו עוסק בניהול מדינה, בפוליטיקה פנימית וחיצונית, זאת אומרת, איך מנהלים את מצד אחד את עם ישראל, ואיך מנהלים את הקשרים העולמיים, ויש שם את בית השם, והחיבור שביניהם, החיבור שמחבר את העולם הרוחני עם העולם החומרי, החיבור הזה. וזה, על זה נאמר, ולא היה עוד בא רוח. החיבור הזה. זה מופיע גם בספר מלכים, הביטוי הזה. אני קורא. ותרם לקראת שבא את כל חוכמת שלמה, והבית אשר בנה, ומאכל שולחנו, ומושב עבדה, ומעמד משרתיו, ומלבושיהם, ומשקה, ועולתו אשר יעלה בית השם, ולא היה בעוד רוח. מה זה עולתו? זה לא קורבן עולה, אלא העלייה, כן? העלייה הזאת, החיבור הזה, הוא יודע שגרם שלא היה בעוד רוח. כדי שיהיה יותר ברור. בדברי מזה הרבה יותר ברור. עולתו אתה יכול להסביר קורבנו. משהו טכני. פה, בדברי מזה הרבה יותר ברור. פה מדובר סוף דבר, מדובר כאן בדבר שמצליח לשבות את לב כל העולם. כן. נשמע קצת, כן? פוליטיקה אלוקית, זה נשמע מושג. אבל כן, זה המילים, זאת אומרת, הביטוי המדויק יותר, אני רוצה לי לומר, למה שאמר הרב רן, זה מה שכתוב, אקרא לכם את הלשון, שהוא באמת לשון סוף דברי הימים א', דברי ימים א' זה עד סוף ימי דוד המלך, ודברי ימים ב' זה כבר שלמה. אבל סוף דברי ימים א', אני קורא לכם, ויאכלו וישתו לפני השם ביום ההוא בשמחה גדולה, וימליכו שנית לשלמה בן דוד, והמשיכו להשם לנגיד, לצוק הכהן, וישב שלמה על כיסא השם, למלך, תחת דוד אביו, ויצלח, וישמעו אליו כל ישראל. כשמדובר פה על מלכות של שלמה, אז זה כיסא שלמה, נכון? אבל הפסוק קורא לזה כיסא השם. גם מה שאנחנו כולנו מכירים, שיש שלוש מצוות נצטוו ישראל סתם לארץ, נכון? להמליך מלך, להחריץ הראש של המלאק ולכרות בית הבחירה. ולבנות את בית הבחירה. מה זה להמליך מלך?
זה שוב, להמליך מלך יושב על כיסא השם. זה הכוונה. שזה, שנאמר, אין השם שלהם ואין הכיסא שלהם עד שימחש מפעיל המלך. מה זה כיסא? אתה בדרך אומר, כיסא השם? לא, זה כיסא המלכות. כיסא המלכות, מלכות. אז זה, מה, זה הביטוי היותר מעודן למה שהרב רן אמר. כן. איך עושים בית מקדש שהוא לא רק טיפול בזוגיות? לא, הוא לא מענה לדברים שאנשים עושים את זה. כן, כן, כן. מה רב מדברים? אני אגיד לך, הנקודה שהכי במקרה של בית מקדש זה ההשפעה העולמית שלו. הרי מה הוויכוח בין צפת לצפון תל אביב? שהם חיים בהוויה קוסמופוליטית. מה זה הגזענות הזאת של הדתיים והיהודים וזה? אנחנו עולם אחד, כפר גלובלי, טטם וכו'. כל העולם, כדוע לך, מקולות, יש היום אוניות מקולות, שעל כל אונייה יש 18 או 20 אלף מקולות. והאוניות האלה נעות ברחבי הגלובוס, יש כמו ל-5,500 מהם. מסתובבות ממקום למקום, אתה מייצר מחט בסינגפור, בתוך, קיצור, היום כל מה שאתה צורך זה אף על המקולות האלה. זאת אומרת, העולם הופך להיות כלכלה אחת, הכלכלה אחת, הנפט, יש משבר באוקראינה, יש משבר בישראל, מחיר הדלק עולה בעולם, עולה בישראל, הכל, אז הם חיים את הגלובליזציה. ונראה להם, הדיבור שלנו, מה אתה הולך לריב עם הערבים, על דבר שהוא הזיה. לומר לך את זה במילים שלהם? אתה רוצה לשמוע? אומר לי, הרב, אתה מפחיד אותנו. אתה ועוד כמה משוגעים עם פאות, הולכים להקריב חזיר בהר הבית ולהעביר את המזרח התיכון. זה ככה, מה? זה עוד... נעץ חזיר את ציפרונם. זה המשפט הראשון היה. טוב, אני יכול להגיד לכם מה עניתי, וזה בחזור הדיון, כן? אבל... שאני לא מכיר אדם אחד, לא מכיר אדם אחד, לא מכיר רב אחד, לא מכיר ישיבה אחת שיש לה רצון להקריב חזיר בהר הבית. אין דבר כזה. בכל הגבעות הכי קיצוני, אין דבר כזה. אין דבר כזה. פשוט אין. אתם חיים בסרט שלא קיים. פשוט לא קיים. אין. לא קיים. עלי אדמות. אם יש עוד משוגע. זה לא הייתה השאלה. וגם זה, אני אספר לך, הרב אלעזר, פעם בא אליי מישהו, אמיתי, לא אומר לך דמיון, בא אליי מישהו, אמר לי, הרב, מישהו עשיר מאוד, אחד מהעשירי תבל, אמר הרב, אני רוצה להקריב קורבן פסח, ואני אגיד לך מה התוכנית שלי. אני מתכוון לקום בתוכניות, להנחית מסוק, בבית הנקדש, הוא קופץ, שוחט את קורבן פסח וזה. אמרתי לו, חביבי, מסוק לא יכול להתקרב להר הבית, נדמה לך, מסוקים לא יכולים להתקרב. לא להר הבית בכלל. הוא אומר לי, הרב, אז אני אביא מסעית עם 1,000 כבשים, אני הופך אותה, נכנס בכוח לזה,
הופך את המסעית, הכבשים מתפזרים בארץ, תופס אחד שוחט אותו. אמיתי, לא, אחד שמסוגל, הייתי אומר לקדמה, אני עושה את זה. אמרתי לו, אחי, זה לא עניין, ממש לא, אתה טועה. אל תעשה את זה, זה לא נכון. פשוט לא נכון. לא, הוא שמע שיעור על קורבן פסח, אמיתי לפי דעתי, על הערך העצום של קורבן פסח ושלא מפחדים מהמצרים וכו'. והוא השליך את זה בצורה לא נכונה. גם זה לא, גם אני חושב שזה נכון. לא צריך לעשות פה... אני בעד זה שאנשים הולכים עם כבש להר הבית, לא תבין לא נכון, אני בעד לגמרי. יש אנשים הולכים עם כבש להר הבית, זה ביטוי לרצון, כן? אני נגד זה שמישהו יפרוץ עם מסעית אלף כבשים ויתהפך איתה ו... כי זה לא זה, זה לא הנקודה. צריכים ל... גם קורבן פסח, היה שלב שמשה רבנו אומר, אי אפשר. אני אשחט את תועבת מצרים מן העבר להזכלונו. לא שייך. יש שלב שזה לא מציאותי. יש שלב שאיכשר דרה, וזה כן מציאותי. אבל צריך לומר שאלה קודם, אם המסביר, נגיד, גלובליזציה, אז אנחנו פחות מפחידים בעיניו. לא באנו להביא את זה, פחות אנחנו מוצאים אחרי שלנו. אבל בסוגיה שבאמת נוגעת להם ברמה האישית, כשהם יתנו בפגדת, הם פחות נגדו אלינו. לא. קודם כל, הוא צריך להבין שאתה לא רוצה להקריב חזיר על הר הבית, כדי להעביר את המזרח התיכון. שזה העניין שלך בעולם. סור מרע. שניים, שאנחנו לא... שאנחנו באמת חושבים על תיקון עולם, שזה לא... שלוש, אני אומר תיקון עולם ויש לי טיפה צמרמורת בגב, למה? מכיוון שהרפורמים, זה היה הסיסמה שלהם, תיקון עולם, תיקון עולם, תיקון עולם. אצלם תיקון עולם היה לברוח מהזהות היהודית ונהיה תיקון עולם, כן? שזה קל. פה הנקודה היא להסביר שהזהות היהודית היא זאת של תיקון עולם, היא תיקון עולם. אתה לא אומר אני בגטו שלי, כן? בוגרים לא התחשב במובן הלא, בפירוש הלא נכון שלו. אתה אומר לא, זה אנחנו הולכים בית המקדש, הוא באמת כל עניינו תיקון עולם. כל מי שמדבר על בית המקדש השלישי, בתורה, בנביאים ובכתובים, מדבר על תיקון העולם. אבל תיקון העולם מתוך התיקון שלך, לא מתוך תיקון... כן. כן. יש לך שפה, מה לדבר? אבל זה מתחיל בתיקון אישי, אתה לא יכול לתקן את העולם בלי שאתה בן אדם. אתה לא יכול לתקן את העולם כשאתה גונב, עושק וכו'. נפרדים משאר העולם כמו שלב נפרד משאר האיברים. מה זה נפרדים? לא נפרדים במובן, אנחנו הכי קשורים מבחינת כבד. אנחנו כן רוצים שיהיה לנו זהות שונה. ברור, יש ללב זהות שונה מהכבד והכליות. והיום אנשים רוצים לשמוע את זה. מה? היום אנשים רוצים לשמוע שכולם אותו דבר. לא אמר, אני אמרתי אותו דבר. אני אמרתי לב... הנה, זו הדוגמה. זה לב, אתה נפרד מהגוף כמו שהלב נפרד מהגוף. אתה נפרד מהגוף. הרי המינוי הראשון של אברהם זה ונברכו בך כל משפחות האדמה. זו המילה הראשונה. וזה חוזר בתורה בספר בראשית נדמה לי שש פעמים. וכל התפילה שלנו מלאה מזה. השם אלוהיך עולם ועד. אתה חוזר את זה 10 פעמים בתפילה על הפסוק הזה. זה לא דבר נפרד, זה בסיס התפילה שלי. מתחיל איתה מאמצע ובסוף. זה התפילה שלי, כל התפילה, מי יודעו להשם גדול בשמו, עד אלינו נשבח, זה התפילה. זה לא שאני המצאתי משהו בשביל אותי לכבוד הזה, פגישה. זה התורה שלי. זה התורה שלי, זה התפילה שלי, זה התפללתי בבוקר. אם אני הולך לשם, אני לא הולך לשם. לא, זה עדיין מרגיש קצת שזה עדיין לא מספיק, כמו שאמר, בשפה שלהם. זה כן בשפה שלהם. זה השפה שהם מביאים. אבל השאלה הראשונה שלהם תהיה לא נדבר, אבל יהיה בית מקדש, ואז אתה דוחה את כל מה שאנחנו, את כל התרבות שלי, את כל ההרגלים שלי, את כל מה שאני... זה לא השאלה. השאלה היא לא ב... לא זו שאלה. יש גם אפשר, יש גם דיון על הלהט"בים, יש את הרבה סוגיות אחרות. אבל... זה לא הייתה הסוגיה, הסוגיה של אלתר, זה הסוגיה של
במהות, אנחנו מדברים על זהות יהודית או על זהות קוסמית, גלובלית. התרבות שלהם, אנחנו בגלובליזציה. הצלחתי לומר את המשפט בלי לשבור את השיניים. אנחנו במציאות שבו אנחנו עולם אחד, וזה נכון. אנחנו בעולם אחד, לא רק בלהביא חולצות מסין לישראל, אלא גם בלהעביר תרבויות ממקום למקום. זה, ככה העולם היום קיים. ואם אנחנו לא נבין את הדבר הזה, לא נוכל להביא גאולה לעולם. כי רק באמצעות היכולת להעביר תרבות ממקום למקום, אפשר לתקן עולם, מלכות של הלב. שלמה המלך ובימינו גם. רק באמצעות הדבר הזה שיש אפשרות. אלא מאי, שאנחנו, יש כאלה אומרים, הכלי הזה שאנחנו להעביר תרבויות ממקום למקום, הוא הכלי הכי מסוכן שיש. למה הכי מסוכן שיש? כי הוא אכפת לו להעביר את התרבות שלו אליי, ואני לא אכפת לי להעביר את התרבות שלו אליו. זה הבעיה. לא הבעיה בכלי. הכלי הזה נולד, נוצר, בשבילך. המציאו את כל הכלים האלה בשביל ישיבת צפת. שישיבת צפת, את השיעורים של הרב אייל, תעביר אותם לכל העולם באמצעות הכלים האלה. מה זה פשוט? רק אם ישיבת צפת לא תבצע את תפקידה, אז זה פח זבל, ימלא תפקיד, ישתמש בכלים האלה, לטובתו. ואז העולם מוצף ברע, אבל זה לא בגלל שהכלי הוא כלי רע. ישלחנו לא מלאי אומץ וגבורה. ולא מלאים ולא מקשיבים מספיק לדברים שנאמרים פה בשיעורים. חליל, לא, כולם כולם כן, לא חדורים שליחות שיש פה תפקיד שלנו ללמוד את התורה בצורה הכי אמיתית שלה והכי זכה ותורה שלה והכי עוצמית שלה ולחדש חידושים הכי נפלאים שהם אלה שיתקנו את העולם. זה בית מקדש. יהיה לך את זה. תעצור את העיניים, פאק, יש לך בית מקדש. כן. יש אומרים שהכלי הזה הוא בעצמו תוכן. זאת אומרת, זה שאני מעביר מידע, האופן שבו אני מעביר את המידע, זה גם בעצמו איזשהו מידע. וזה, והרב... אורי כהן, בספר שלו, כלים ביד כלים, אז הוא אומר, עצם האופן שבו אתה מעביר את המידע, זה אופן שהוא מנמיך. אני לא מסכים. אני לא יודע מה כתוב בספר שאמרת. רק אני אספר לך שהבוקר אחרי התפילה בא אליי מישהו ואומר לי, הרב, אני הייתי לארץ ישראל, קראתי את השיעורים שלך ביוטיוב. הבוקר מישהו אמר לי. השיעור הזה שאנחנו מדברים פה עכשיו, כן? הוא בסוף מגיע למקומות אחרים, ויבוא יהודי ויגיד, אם זה בית מקדש, אז אני מתחבר, אז אני רוצה, אז אני אתחיל להגיד, מעכשיו תיקון חצות, לא השנה, כי שנת שמיטה, אז אני אתחיל להתפלל, אני אתחיל באמת להתפלל בכוונה, באמת אני ארצה בית מקדש. ובסוף, מזה נבנה בית מקדש. תודה רבה לקהל הקדוש, על ההקשבה ועל ההאזנה. אני חושב ש... מה? שאלה אחת, בבקשה. אני מרגיש שאני אומר את זה, גם שהוא בבית מקדש וגם שהוא בעיר תורה, יעד מאוד מדהים, יעד של השפעה, של הערה על העולם, ואז אני נשאר רק עם הקונפליקט לצורך העניין, איך הפרטים שבתוך זה קשורים היעד. זאת אומרת, אם אני מדבר על בית מקדש כתיקון עולם, אז כולם יעופו, ואז אני אגיד להם, אתם יודעים, בית מקדש גם צריכים להביא קורבנות, צריכים זה, אני אגיד לו, מה הקשר? אם אני לצורך העניין אומר בחור, תשמע, תשב, תלמד בישיבה, אתה תביא לעולם או. אז בסוף יושב עם סוגיה של מלגו, הרב קוק כותב באיזה מקום שאחד העניינים החשובים ביותר, הגדולים בלימוד, זה לחבר את הכללים הגדולים עם הפרטים הקטנים.
באמת זה לא כל כך מסובך. סוגיית מיגו, זה, אני חושב, אחד הדברים המקסימים שיש ביהדות. מיגו? העולם יקרה ברך שיבין סוגיית מיגו. באמת, סוגיית מיגו זה דבר מדהים, אבל ואי ולעולם היה את החוכמה הזאת של סוגיית מיגו. את הגאונות להיכנס לנפש לשני רבעים ושני גנבים, שבאים לבדים ואתה יודע מי הצודק ומי הרשע. מה זה, אני מכיר אלה שישבו לך זה טריליון דולר בשביל שתסביר להם סוגיית מיגו. איך אתה מצליח, איך אתם יהודים מצליחים להיכנס לראש של זה, שזה השקרן וזה הצודק? מה זה, סוגיית מיגו זה הדבר הכי גאוני בעולם. אני לא מבין איך אנשים לא קמים ב-4 בבוקר ללמוד את הסוגיית מיגו. אמיתי אני חושב, לא באמת. אם אדם מבין את ה... אם אתה לומד סוגיית מיגו ולא מבין את המשמעות, באמת מי שמתבונן, זה גאונות מדהימה. איך אתה הרב שיושב ולא יודע צורת מטבע, מסוגל לשבת מול שני רמאים ולהבין מי השקן ומי הר הצדיק. ואם אתה יודע את זה, אתה מתקן את העולם. אתה יכול לתקן עולם. אתה יוצא מערכת משפט מתוקנת בעולם. אחי ורעי, תזכרו, כל מה שעשיתי, כל הכלים האלה, זה, אתה רוצה להזכיר אותם משמותיהם פה בבית המדרש? לא עשיתי אלה בשבילכם. צאו ומלאו את הארץ תורה. תודה רבה.